גלים. היי, נהוריי. היי, נואל. מה העניינים? בסדר? באתי להתראה. למה? אתה בורח ממני? לא, כי את נואל הרעה, את יודעת. אז אני לא רוצה שתעשי לי משהו רע. הגזמת, אני בחיים לא רעה, אני רק משחקת רע. אה, טובה. מה, סליחה, אני גם למדתי לעשות הרבה דברים טובים בשביל אנשים. וואלה, מה? הטלוויזיה הזאת מקולקלת, נכון? כן. שיפוצניקית. אה, וואו, תודה. לא, עכשיו נזכרתי, אני גם למדתי להיות שיננית. אתה כבר פה. כן. בחינם. לא, לא, לא צריך. לא, לא. פטיש, מסמר. לא, לא, הוא פישל פה את הפשלה של החיים שלו. משהו עם הקי. צריך לעשות את זה שוב. הוא פישל פה את הפשלה. לא, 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 לא. פאק מי. כמו שאומרים הצעירים. אתה יודע מי אמר פאק מי? בן, מהסנפצ'אט. הוא בטעות נפל לו משהו, אמר פאק מי, ואז בני סלע. ואז הוא אמר, הוא אמר פאק מי. כי זה נחשב, זה נחשב הסכמה. נכון. זה גם כל פמיניסטי תגיד לך. חציל, מסמר, ניקח מהר. גם הגרין לא נכון. זה הסלון. כתבתי שיר על בן מהסנאפצ'אט. I'm sorry, בן סלע. I'm not me. בני סלע. בוא נראה, הוא מקצוען. בוא אני אגיד לך את זה. אה, ראית? את אוהבת את התוכנית, אני רואה כל יום. נכון? היא ראתה בשביל התחקיר. כשמזמינים אותי לתוכנית, אני עושה תחקיר, עשיתי תחקיר. מה את חושבת? הילדים שונאים אותנו. לא נכון, אני לא ידעו לי שילדים שונאים אותך. אני כן מכירה. בבית! בבית! שבת היום. תמיד הוא ככה, הוא אוהב את זה. מי אנחנו? השיווק. מה אנחנו משווקים? קרלסברג וגם ממתקים. מה את אוהבת? מי אנחנו השיווק? מה אנחנו משווקים? קרלסברג וגם ממתקים. מה עם עגבניה שעד שאתה מקבל את זה ליד, זה כבר נהיה קר. נכון, אתה צודק. זה מבאס. הם צריכים להעביר לכם, רוצים אותו בזמן. כן? איך הוא ברח, אתה זוכר? סגור, בביתי הראשון. הוא אנס. לא, הוא לא הספיק. מעליך. עליי. שמע, בני סלע הוא גיבור על של אונס. אתה זוכר שהוא ברח מהכלא? בטח. אבל אתה יודע שהוא ניסה לאנוס בזמן שהוא נס מהמשטרה? בתוך השיח. כן, הוא לא הספיק. הוא ניסה לסרס אותו לא הרבה גמירה. צריך לסרס אותו. צריך לסרס אותו. הוא אנס אחוז שהוא אנס סדרתי. אבל הוא ממש טוב בזה, לפחות. כן. כאילו... הוא יותר טוב. הוא הכי טוב בזה. זה מה זה לא בסדר? את מי? את בן מהסנאפצ'אט או את בני סלע? בן היה חמוד. גלים, גלים, שבוע. היי, נהוריי. היי, נואל. מה העניינים? בסדר? באתי להתראה. למה? אתה בורח ממני? לא, כי את נואל הרעה, את יודעת. אז אני לא רוצה שתעשי לי משהו רע. הגזמת, אני בחיים לא רעה, אני רק משחקת רע. אה, טובה. מה, סליחה, אני גם למדתי לעשות הרבה דברים טובים בשביל אנשים. וואלה, מה? הטלוויזיה הזאת מקולקלת, נכון? כן. שיפוצניקית. אה, וואו, תודה. לא, עכשיו נזכרתי, אני גם למדתי להיות שיננית. אתה כבר פה. כן. בחינם. לא, לא, לא צריך. לא, לא. דימינור, דימול, דימול, די, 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 איבנז. פטיש, מסמר, ניקח מהר. סוכה,
לבנות בנים, בנות. 2016, רק באפליקציית ערוץ הילדים, אני כבר התקבלתי לעונה החדשה של הבנות והבנות. חג סוכות שמח! צופים יקרים, היום יהיה כאן פרק מיוחד לכבוד הסוכות עם שלומית המקורית מהשיר שלומית בונה סוכה. וגם נואל ברקוביץ' משוברי גלים תהיה כאן. ועוד הרבה הפתעות, וגם חג סוכות שמח לך, אירמי. חג שמח, חג שמח, חג שמח, חג שמח, חג שמח, חג שמח. כמה אפשר להגיד חג שמח? אני כבר לא יודע על איזה חג אנחנו אומרים חג שמח, אני משתגע מכל החגים האלה, נאוריי. אני מבין אותך, אירמי, אבל זהו, זה החג האחרון, ואנחנו נתגעגע לחופש הזה, והכיף והצחוקים. או, נאוריי, אתה כל כך צודק, שאני בא לי לבכות. אתה יכול לבכות, כי עכשיו אנחנו עוברים בדיוק לפינה שמתאימה לבכי, לצחוק ולהתרגש. עובדים על אנשים בטלפון. איך באי לראות את זה? והפעם תומר עשה משהו מיוחד לכבוד סוכות, הוא ניסה לקנות את רוג יש מועות, שגם אתה היית חלק מהמתיחה הזאת. ירמי, אתה שובב? שובב אני שובב, אך לב לי לב לי לב זהב. בוא נראה את זה. מתיחה. הלו. מי זה מתקשר? מי זה עומר? מה עומר? עומר! לא עומר! מי זה? מי זה? צביקה, מה? רגע, איזה צביקה? רגע, זה דוד? כן. זה לגבי ארבעת המינים אני אתקשר. כן, אבל לא עכשיו, מה עוד מוקדם? מה, מתוקי, אני צריך עכשיו, זה אוטוטו קורה. אין עכשיו, אין עכשיו. אבל אי אפשר להזמין מראש, אני יודע שיהיה לי. אפשר להזמין מראש. אז אני רוצה את הלולב, אני רוצה קומפלט, את רוג. איפה לקחת את המספר? מאיפה... מי מלך אותו? מהאינטרנט. מהאינטרנט? ראית את השלט? איך, יפה, לא? אני לא ראיתי בעצמי. שלום לך. אה? שלום לך, אני הבן של מוטקה. צבי. השגתי את הטלפון שלך דרך האינטרנט, הוא פשוט קצת מבולבל. כן. אבא הוא מאוד אוהב את סוכות, והוא מאוד לחוץ לגבי ארבעת המינים. מאוד עצבני על כל העניין של ארבעת המינים. למה עצבני? יש לו סיפור לפני שנתיים, הוא לא הספקנו לקנות, כי אתה יודע, היה לחץ. ולא היה לנו את האתרוג. והוא בכה וכעס, ובאמת, הוא לא יצא מהסוכה 8 ימים. אני לא רוצה לאכזב אותו, אתה מבין? יש לו לולב והאתרוג? אבא, אני איתו בטלפון, רק רגע. בסדר, תשיג טובים. שהפתאום של האתרוג, שהפתאום של האתרוג לא יהיה בולט מדי. הוא חולה על כל הקטע הזה. אין בעיה, שיתקשר מחר. הלו, יבדי תשמוטק. כן, איך קוראים לך? מוטי. מוטי? מוטצבי? סליחה? מוטצבי? מוטצביק. בסדר, אין בעיה. האתרוג, אין לו פתאום בולט. אין לו פתאום בולט, אין לו. הפתאום לא בולט. שזה יהיה קשר למדרין כדת וכדין. כן. איפה אני, איפה המקום מפגש? אני אתן לך את הכסף, אתה תיתן לי את האתרוג. איפה אתה גר? אני גר בלסיונה. לסיונה? איפה אתה גר? אני גר בקריית שמונה. מה, אתה רציני אתה? אתה מגיע לאזור גוש אדן? לא. מתי? לא מגיע. מתי אתה? לא מגיע, גבר. הבן שלי ייסע. יאללה, תבוא. צביקה, אתה תיסע? אבא, השתגעת זה... אני לא השתגעתי. זה היה 3 שעות נסיעה. אני לא רוצה, פתאום בולט. אבא, אני... אני גידלתי אותך, אני רממתי אותך. אתה תיסע לשם. עם כל הכבוד, אבא. אין כבוד ואין כלום שזה נוגע לאתרוג. כדת וכדין. בסדר. אתה לא מסכים איתי, דוד? בטח, מסכים, בטח. נו, אז בוא תיסע לנסיונה. אני אסע לנסיונה? רגע, הבן לא רוצה? יאללה, זה עסקה סגורה. מה הבעיה, אבא? אתה רוצה שאני אדבר איתו? אני לא שומע, אתה דוד. הלו! אני איתך. אז עכשיו אני נוסע, כמה שיותר מהר. לא אכפת לי, תבוא עכשיו, אני מחכה לך פה, תבוא. איפה אתה? תן לי אוכל. אז אם לא הייתי שעים בעמוד, לא הייתי מדבר איתך, אתה נגמר את היום. אוו, מאמה. אוי, זה היה... זה מצחיק.
מה לעשות? תשמע, אני חייב להגיד לך משהו עכשיו בשיא הרצינות. אז אני אתן לך אקורד עצוב. אוקיי. אני רציני. מה נאוריי? ספר לי מה כבד עליך, יש כל מה שחבוי בך ונרדם, כמילות השיר. ירמי, אני לא יודע מה קורה היום, וזה עושה אותי מאוד עצוב. אוי, אוי ואבוי, זה נורא והיום. אם אתה לא יודע מה קורה היום, אז תכף תקבל את כל התשובות בפינתנו שנכנסה להיכל התהילה של הפינות. מה קורה היום? מה קורה היום? טופים! אוי! אוקיי, אז מה קורה היום, ירמי? ספר. יפה, אז כמו שגם אתה וגם הצופים יודעים, היום בערב בית ישראל והמוניו יחגגו את חג הסוכות. בחג הזה אנו מציינים את התקופה בבני ישראל נדדו במדבר לאחר יציאת מצרים, ו-40 שנה הם הלכו בלי בית של ממש, הם, כמו בטיול שנתי ארוך הם היו, ואתה יודע, הם ישנו בסוכות שקל לבנות ולפרק. אני מעדיף לישון אבל בבית שלי, נראה לי פחות נוח לישון בסוכה 8 ימים ללא מזגן, ללא חשמל. אני מבין אותך לגמרי, נאוריי. לקחת קצת זמן להבין אותי. אני מבין אותך לגמרי. אבל תשמע, לאבות אבותינו לא הייתה אופציה אחרת, לא הייתה להם ברירה. והאם אתה ידעת שסבא של סבא של סבא של תומר, וסבא של סבא של סבא שלי, היו יחד ביציאת מצרים? באמת? נדדו, ישנו יחד באותה סוכה, חלקו סוכה, בוא תראה בעצמך. יש צילום מהתנך? תראה, צילום מהתנך, וידאו. בית ישראל ממצרים. בוא נעצור שנייה, אני חייב לנו. אני כל כך עייף. 40 שנה! 40 שנה במדבר! אין לזה סוף. תקשיב מה נעשה. מה נעשה? אני אומר, בראש הטור הם התחילו לבנות כל מיני סוכות כאלה. אני רואה. אתה רואה? הנה שימשון. שימשון. אחלה מבנה. יופי של סוכה. סוכה? סוכה. קוראים לזה סוכה. למה זה מסחך? גם אני רוצה לבנות סוכה. בוא נבנה, אני ואתה. אוקיי. אבו תומר. אבו ירמי. יאללה. בוא נבנה. בצאת ישראל ממצרים. עבדים היינו עבדים. 40 שנה! 40 שנה! מה זה? סוף סוף יהיה לנו בית, אבו ירמי. יאללה, אבו תומר, מה הבאת? בסיס הוא הכי חשוב לכל. אני הבאתי את זה. מה זה? לא יודע, זה נראה לי מהעתיד. שים, אנחנו רוצים דברים מהעתיד. הנה, זה עושה צל מאבו שמש. אוי, לך תביא קרשים. לך תביא קרשים, אני אחזיק את הדבר מהעתיד. אבו תומר. סוף סוף אתה חוזר. תודה, אלוהים, שלח לנו. 40 שנה. 40 שנה, איפה היית? סוף סוף קרשים, שים את זה על זה. אוקיי, רגע, תחזיק. תחזיק. רגע, מה זה שם? אני אביא את זה. אבי הסחך, אבו תומר. זה יהיה הקיר. נשים את זה כקיר. ענף. יש לנו סוכה. בוא נרקוד. סוכה! למה של שימשון נראית יותר טוב? שימשון, ממה? שימשון, מה קרה אתה והסוכה? אני מאוד עייף, בוא פשוט נשען על החול. אוקיי. בוא נשען על החול. יאללה, נו, מה צריך סוכה? כבר 40 שנה מסתדרים לי. אני רק מקווה שהילדים שלי יזכו לגור בבית. הילדים שלנו, הילדים שלנו. בן כמה אתה? אני? אני בן 40 שנה! 40 שנה! 40 שנה! אבו תומר, אני עייף, בוא נשען קצת. אין שום בעיה, בוא נעשה את זה. יאללה. הלך לי הגב. הלך הגב. שים ראש על החול, שים את הראש על דיונה. יאללה. תראה את שימשון. שימשון! לא צריך סוכות, אנחנו כאן בלי. כמו האותנטים. לילה טוב, אבו תומר. שלומית. איזה יופי, אבות אבותיכם הסתדרו במדבר, זה יפה לראות. כן, הם לא הסתדרו כל כך טוב, אבל העיקר החברות שלהם שהמשיכה דורות של דורות. תשמע, אתה יודע, זה יפה מאוד, אבל היום וגם אז לא כל כך קל לבנות סוכה. תשמע, כל מה שאתה אומר ערב לאוזניי, מר אלה בכתי, כן. ובוא אני אגיד לך משהו. יש אישה אחת שאני מכיר, באמת אישה, נשית ויפה, כן. שיודעת לבנות סוכות כאילו זה לילוס מסטיק. קלות. אפילו יש לה עסק. לבניית סוכות, והיא סלב של החג. והיא תלמד אותנו, מר אלה בכתי 2? איזו שאלה, היא כבר כאן, מחוץ לאולפן, הולכת לבנות סוכה מלכותית, קבלו את שלומית בונה סוכה, שלומית? שלומית, אלן, אלן. שלום לכם! אוי, שלומית. אוי, איזה יופי. אני חושב שיש לך
סופה, בינתיים אנחנו נדבר על סופת היתושים שכנראה... סופה... אין מה לעשות, היא נמצאת בחיק הטבע. כן, פשוט נכנסה לי צפרדע על הגרון. שלום. אוי, יוני, אני רואה טוב, אני מקווה שתתמודדי עם היתושים, ותגידי לנו... את שלומית מהשיר שלומית בונה סוכה? אין שום במה, זה אני! שלומית בונה סוכה! אוקיי, שלומית, שלומית. מהשיר שלומית אורזת מזוודה, תגיד לי מה אתה, אוואר. אגב, רוצים שאני אבנה לכם סוכה? שלומית, שלומית, אנחנו מאוד נשמח שאת תבני לנו כאן באמת סוכה לתפארת, כן? שום במה, אני באמת הטובה ביותר בתחום הסוכות. אני יודעת לבנות סוכה בכל הגדלים, עם חלון אחד, שני חלונות, סוכה בגודל של אחוזה, עם חשמל, מים ושירותים. ואתה יודע, אתם יודעים, אני הכי טובה בסוכות, אין עליי בסוכות. וואי, את באמת הכי טובה בתחום, אין ספק לגבי זה. כיף לראות אותך, באמת כיף. אגב, עכשיו לזמן מוגבל מאוד, בשלומית בניית סוכות בעם, תקנו סוכה אחת ותקבלו את רק חינם בצד, ללא תוספת תשלום. זה יעיף לכם תפחה. סליחה, שלומית, אני חשבתי שאת באת פה לבנות סוכה, לא למכור לנו מוצרים. לא, אתה כל כך צדק, נאוריי. אני אתחיל פה בבניית הסוכה, אבל כדי להתחיל לבנות, אני אצטרך להתחיל עם הקרשים ועם הבד. איפה הבד עכשיו? שתדעו שרק עכשיו, אגב, אם תקנו 4 קרשים משלומית בניית סוכות בעם, תקבלו ציור מהמם לתלות בסוכה. איזה ציור יפה. כן, זה יעיף לכם תפחה. אוקיי, שלומית, מה קרה? חשבתי שאת באה, את יודעת, בשביל האווירה של החג והכיף לבנות לנו סוכה, מה? נראה לי ששלומית התמסחרה, היא התמסחרה. חשבתי, עוד נראה לי התמסחרה. היי, מה? תנסו אתם לחכות כל השנה לחג ספציפי, שבו כולם רוצים לסנג'ר אותך לבנות להם סוכה. שלומית, מה נשמע? סוכות עכשיו, ידעת? אתם חושבים שמישהו בכלל מדבר איתי בפסח? או בראש השנה? לא! שלומית היא לא חשובה כשאין את סוכות! וממה אני אתפרנס? אז לא עוד! שלומית כבר לא בונה סוכה כמו פריירית בשביל הכיף! שלומית גורפת את המזומנים החוקיים. אוקיי, זה משהו ש... אין צורך להתעצבן. יצא ממך משהו שלא רצינו שיצא. אני אגיד לכם תפחה! אוקיי. שלומית, בבקשה, לא צריך להתעצבן, סליחה, באמת. רוצים לפצות אותך, אוקיי? לא, לפצות אותי, הדרך היחידה שאני אסלח לכם, היא שתראו את הפרסומת שלי לעסק שלי. שלומית, בונה, יורה. רגע, תגידי שוב את שם העסק שלך, כי אנחנו מאוד רוצים לדעת. שלומית בונה סוכה בעם. אין שום באדמה. אין שום באדמה. אז בואו נראה את הפרסומת המדהימה של שלומית שבונה סוכה בעם. שתעיף לכם את הסכך, בבקשה. יאללה. שלום, אני שלומית. נמאס לכם שהסוכה שלכם מתפרקת? נמאס לכם שאתם לא יודעים לבנות סוכה? כל הפתרונות בבום אחד. שלומית בונה סוכה בה. סוכה! שלומית בונה סוכה. כשפטיש פוגש קרש. יעיף לך את הסכך. שלומית בונה סוכה. בעם. ואם תזמינו עכשיו בניית סוכה, תקבלו גם קישוטים! קישוטים! יש! אני יכולה לבנות סוכות, סוכות דו-קומתיות, סוכות ענקיות, סוכות טובות, סוכות מכוערות, איזה סוכות שאתם רק תרצו! קישוטים לסוכה? בעיה! סוכות! אתרוג! בלב! מסות! רעשנים! שיורים פרטיים בחשבון! תבו! אבל אם לא אותו? אני יכולה לעשות הכל! אני יכולה... תנו לי לשיר בשבילכם. שלומית בונה סוכה. יעיף לך את עצמך. טוב, זה לזה אני קורא פרסומת לעסק. זה פרסומת שמה שנקרא דוחפת לך את המוצר, אה? יפה מאוד, ואנחנו נחזור לשלומית בהמשך. ומה עכשיו, ירמי? יפה מאוד. אתה יודע, נוראי, יש לטלוויזיה הרבה צופים. והצופים שצופים בטלוויזיה אוהבים סדרות מסוימות, ובעיקר את הסדרה שוברי גלים. שוברי גלים! אז במיוחד בשביל אותם הצופים שאוהבים את הסדרה שוברי גלים, ומי שלא ורוצה להכיר, אנחנו הולכים לארח עכשיו שחקנית שהפציעה בעונה האחרונה של שוברי גלים, שמה הוא נואל ברקוביץ', והיא בחורה מקסימה מעין כמוה. ואני חושב, אגב... ירמי, אחרי כל הנאום הזה... אני גם חושב שהיא מקסימה. כן, אז האמת שאני הייתי ציני. היית, מה? היא לא מקסימה, היא משחקת... כל ההקדמה הזאת הייתה כדי להגיד שאתה לא חושב שהיא מקסימה? כן, כי היא משחקת את דפני הרעה.
אבל נאוריי, היא רק משחקת, זה לא באמת, זה לא בחיים, היא בן אדם ממש נחמד. אין סיכוי, כזה רוע, אין סיכוי שהוא לא בחיים. אי אפשר להמציא כזה רוע, ואני ברעיון הזה הולך להוכיח לך שנואל היא במציאות בדיוק כמו הדמות של הדפני בסדרה. טוב, נאוריי, אני מבקש ממך, בא אורחת, עד שהיא מסכימה לבוא וזה, תהיה נחמד, תהיה בן אדם. נראה. ועכשיו אני גאה ונרגש להזמין את נואל ברקוביץ'. וואי, איזה כיף שבאת אלינו, נואל. כיף לי, אמך. איך האולפן? כמו בבית. כמו בבית. בול כמו בבית. אז באמת כיף שבאת, מי שיודע, כולם יודעים, אבל מי שלא יודע, נואל היא שחקנית, ולמרות שהיא צעירה, היא כבר צברה הרבה ניסיון במשחק, השנה היא הצטרפה לעונה האחרונה של שוברי גלים, ורצינו לשאול אותך גם איך היה לשחק בסדרה, איך היו החוויות, וגם האם את באמת גולשת בחיים האמיתיים. אוקיי. אז הייתה באמת באמת חוויה מדהימה לשחק בשוברי גלים, אם זה הקאסט, אם זה הצוות המקצועי, האווירה על הסט. נהניתי באמת באמת לקום בבוקר. ולגבי הגלישה, פחות. פחות, שמעת את זה? הנה, אתה רואה, היא לא גולשת, היא משקרת, והיא רעב כמו בסדרה שלה. חבל, חבל שאתה ככה מסכסך, נורא. תגידי, נואל, אני גם אשאל אותך שאלה. בסדרה את מנסה להפריד בין אריאל לאסיה, מאיזה זוגות יצא לך להפריד בחיים האמיתיים? האמת שלא עשיתי דבר כזה בחיים האמיתיים, זה דבר ממש מרושע לעשות. כן, את יודעת, למי בינינו לא יצא קצת לסתכסך בין זוגות, בין חברות, בטוח יצא לך לבשל איזה סכסוך טוב ככה, אה? לא נאוריי. האמת שדווקא אחד הדברים שאני עושה הוא ללמוד גישור. אתה רואה? ומסבירים שם שבאמת צריך לתת לאנשים להכיר אחד את השני ולדבר, ואם משיבים אותם, הם יכולים להיות חברים הכי טובים. טוב, נראה. אוקיי, נוראי, חלס. אתה רואה, היא עונה לך אפילו בכזה כאילו רוגע, אז בוא נמשיך עם הרעיון הרציני, אוקיי? מה עוד את יכולה לספר ככה לצופים לקראת החזרה של העונה, החלק השני של העונה ששובר גלים? את יכולה לחשוף משהו על דפני, על העונה? אני לא יכולה לחשוף הרבה על דפני, וגם לא על העונה, אבל מה שכן אני יכולה להגיד, שהולכת להיות חצי עונה פיגוז, באמת, אין דברים כאלה, הפתעות ודברים שבאמת אף אחד לא יצפה להם, ובאמת שווה לראות. וואי, מדהים. אני כל יום שיהיה לי, אני אחזור הביתה, אראה שוברי גלים, ככה בכיף שלי. תגידי, נואל, אני רציתי לשאול משהו, את הרי שחקנית, כמו שאת טוענת. נכון. אז בוא נשחק סיטואציה, אוקיי? את עכשיו בסרט סופר גיבורים, את סופר גיבורה. סופר גיבורה, אוקיי. יש בניין שהוא בוער, הוא עולה באש, ואת יכולה לבחור או להוציא ילד או להוציא את הכלב שלך. ומה את בוחרת? חייבת לבחור אחד. אני מניחה שהייתי מנסה להציל את שניהם. אתה רואה? אי אפשר להציל שניהם, זה לא החוקים, אין זמן להציל שניהם. הבניין בוער, את צריכה להציל אחד, או ילד או הכלב, יאללה. אוקיי, או ילד או כלב, אז הייתי צועקת לילד שיחזיק את הכלב, ואז הייתי מגנה עליהם בגופי. עכשיו זה פתרון יצירתי. לא, זה נגד החוקים, צריך לבחור אחד. אחד, אין זמן. אחד. טוב, אז אם אחד, אז מן הסתם הייתי מצילה את הילד. ילד, הנה שמעתם את זה כאן לראשונה בנדחפים. נואל ברקוביץ', שונאת כלבלבים קטנים וחמודים, אני אתקשר ל-SOS ואני אגיד להם את זה, היא לא אוהבת כלבים, מה? נאוריי נוריאל! אני מבקש ממך, אנחנו בתוכנית רצינית. הוא כמובן שהוא צוחק, יש לו חוש הומור מוזר, הוא תמיד עם חליפות טרנינג, הוא מפוספס כזה. לא משנה, נואל, אז באמת את יחסית בתחילת הדרך של המשחק, למרות שבאמת יש לך רקורד מדהים. האם יש עוד דברים שאת רוצה לעשות חוץ ממשחק? חוץ מרשע? די, נוראי. אתה רוצה כוס מים? נוראי, אני לא... אני באמת במציאות אחרת, אני מבטיחה לך. קיר דמיוני, קיר דמיוני. אז יש עוד דברים שהיית רוצה לעשות חוץ מנגיד משחק, או לשלב בין דברים? האמת שחוץ ממשחק, שזה דבר שאני מאוד אוהבת ואני ארצה להמשיך בו, אני ארצה ללמוד משפטים עוד שנה. מדהים. שמשתחררתי איזו שנה ככה לבלות וליהנות, ואז משפטים. כשקיבלתם את זה כאן, נואל ברקוביץ' הולכת להיות עורכת דין, מה אתה אומר על זה? אתה יודע מה אני אומר, זה עורכי דין הם הרשעים הכי גדולים, אז זה הכי מתאים. לא, הם לא הרשעים הכי גדולים, אולי אפשר להגיד שהם שחקנים טובים, וזה שילוב טוב, כי בית משפט זה כזה זירה מעניינת, אבל למה שלא תפרגן, אתה יודע? למה שלא תפרגן? תשמעו, אני לא סתם מדבר, אוקיי?
יש לי, אני גם עושה מעשים, את לא יודעת, אבל אני עקבתי אחריך כל הבוקר, שהסתובבת פה במשרדים וראיתי איך שלך כל מיני מזימות וכל מיני חכים טנים שאת מנסה לעשות פה ולהיות רעה לאנשים, אני ראיתי את זה ואני תיעדתי את זה. אם אין לך הוכחה, זה לא נחשב בבית יש המשפט. יש לי הוכחה ואני אראה עכשיו לכולם קבל עם וידע את נואל מסתובבת פה במשרד ורשאית לאנשים. יאללה, נואל, אין סיכוי. הבאתי לך את הסכין. תודה, אז מה, איזה עוגה הכנת? חלווה? חלווה עם שוקולד צ'יפס? מה זה טעימה? יפה. תודה, אחי. תמיר. איך? טוב. מה קורה? יום טוב, חבר'ה. אחלה יום. עבודה טובה. איזה יום. תיזהר, יכולת ליפול. חס וחלילה שלא קרה לך משהו, וואו. יואו, נואל, את הצלת אותי, את מלאך. אבל למה את על הרצפה? בוא, בוא, אני עושה מתיחות, תתרף עליי. אוי, מתיחות, זה חשוב. אתה רואה? כן. תיישר את הרגל. אוי. אוי. כן, וואו. בדיוק. אגב. בדיוק. עוד קצת, עוד קצת. רגע שנייה, ביחד עכשיו. אוקיי. שוב, חזק, תנסה כמה שיותר, כמה שיותר להגיד. וואי, יש לך לק ממש יפה. תודה. אפשר שנעשה גם לק אחר כך? אפשר. אתה רואה נאוריי? מה אמרנו לך? אתה סתם מאשים אותה האשמות שווא, ועוד מעט נואל תהיה עורכת דין, היא תתבע אותך על הוצאת דיבה. עד מתי התקשורת תחפש להאשים את הכוכבים בפרשיות שהם לא עשו? טוב, אני מודה שטעיתי, ולכבוד יום כיפור אני מבקש ממך סליחה, נואל, ואת אישה מאוד טובה, אז תקבלי את סליחתי. בשתי הידיים. זה, יש לה סכין. מה? טוב, עוגת השלום. בטח, עוגת. אז טוב, בואו נתקדם בתוכנית עם יורשה ויורשה, ונראה מה שלום שלומית כאן מחוץ האולפן עם כל הברחשים הירוקים, בונה את הסוכה. שלומית? שלומית? או, הלכו הברחשים. איזה יופי. שלומית, חברים? אני ממש מתקדמת כאן. אני מתקדמת מאוד יפה עם בניית הסוכה. אין עליי בבניית סוכות. אין! אוקיי, אני רואה שאת ממש משתפרת, אבל נראה שאת קצת תקועה, את צריכה עזרה, את רוצה שנבוא לעזור לך? לא, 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 אני מסתדרת פה, באמת, אני בונה את הבסיס, זה החלק הכי חשוב בסוכה, אני לא משחקת פה בקקע! אוקיי, אוקיי, אני לא מפקפק בך, אבל זה פשוט נראה שאת קצת מסתבכת, כי את תקועה כל הזמן אותו דבר. חביבי, אני ממש בשליטה פה, ואתה לא תגיד לי, אוי ואבוי. אוי ואבוי. אוי ואבוי. אוי ואבוי. אל תראה אותה, יורד לה, ירדה לה אצבע. אוקיי, נראה לי שצריך לטפל בשלומית. לטפל בשלומית, טוב, אבל אין מה לעשות, חייבים לטפל בתוכנית. אנחנו הזמנו לסיור רפואי, אל תדאגו. כן, חובש! הוא הוזמן, אבל בינתיים, נואל, אם את כבר כאן, האם את מוכנה להשתתף בפינה שלנו, טופ 5? ברור, אני אשמח אפילו להשתתף. אז אנחנו תכף נסביר את כל אודות הפינה, אבל קודם כל, מעברון בבקשה. אז מי לא אוהב לדרג דברים? הרי רק עכשיו, בראש השנה, בחרנו את איש השנה, ודוגמן הידיים של השנה, שזה אני, וכל אנחנו אוהבים לדרג דברים. קלקול הקיבה של השנה זה אני. נוראי, נוריאל, מהקריות, מדרבק כל היום. ונואל, אנחנו ביקשנו ממך ככה להביא לנו את חמשת הקטעים הכי מדהימים שלך משוברי גלים. מה את אומרת? טוב, קודם כל היה לי מאוד קשה לבחור, אבל באמת מבטיחה לכם שבחרתי את חמשת הקטעים הכי מטורפים, הכי משוגעים שנראו אי פעם, בעולם. מעולה, אז לא בוא משוגע. נתחיל. מה הקטע הראשון? אוקיי, תתחילו עם הקטע הראשון. בוא נראה את הקטע. נראה אותו, ונדבר. רגע, אבל איפה אנשו? אני לא פתקור. איפה אין על מה? שובי. הבנתי, שמת את דקלה רעל. רגע, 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 רגע.
אתם לא, כאילו, בהלם? מה? אנחנו בהלם מזה שלא קרה שם כלום. מה, זה קטע שצילמתם אחרי הצילומים? רגע, רגע. מתי פעם אחרונה פה בנדחפים הייתה פיצה? אני רוצה לדעת. האמת שהייתה, כן. אבל זה לא היה שם כלום, רק כאילו, לא שמת רעל או איזה מה? רק פיצה. פיצה. טוב, בוא נראה את הקטע הבא. הקטע הרביעי בטוח יהיה יותר טוב, נכון? מדהים. תראו. וואו, אוקיי. טלפון. ו... נועל. לא, לא יכולה לראות את זה. שלומית, את אישה מאוד מסוכנת. ואני מבקש ממך... לעצמך ולסביבה. לעצמך ולסביבה. הקטע הזה פשוט ריגש אותי. טוב, שלומית הבינה את הקטע, אז אנחנו פחות. בוא לא, נבוא... לא, לא, זה אחד הקטעים הכי דרמטיים והכי מרגשים שהיו בתולדות האנושות, אני חייבת את זה. תולדות האנושות. תולדות האנושות, וואו, אוקיי. אז בוא נעשה את קיצור תולדות האנושות ונעבור לקטע הבא. שהוא מדהים. אוקיי. טלפון. ו? הבנתי, בגלל שהצלצול היה אחר, בגלל זה הראת את זה? פצירה, טלפון, גוצ'י עם כובע, כמה פרטים היו בתוך סצנה אחת קטנה של שתי שניות. כן, אוקיי. אלוהים הוא בפרטים הקטנים, אבל... זה היה עמוס בפרטים, אפילו. טוב, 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 חכו לראות את הקטע הבא, ואז נדבר. יאללה, הקטע הבא אוקיי. בטוח טוב, אני אין ספק. שלם. אוי. זה היה ממש קטע טוב. קטע מעולה, אבל לא קרה בו כלום. לא, אני לא מבינה, אתם כאילו לא קולטים את הראש שלי. אנחנו מנסים, אנחנו... שלומית, מה את חשבת על הקטע? שלומית? לא משנה, לא משנה. את לא יודעת שזה. אני חושבת ששלומית אמרה הכל. היא איבדה הרבה דם, היא צריכה לנו. אז טוב, קטע האחרון עכשיו. טוב, אז עכשיו שמעת לנו את הטוב לסוף. הקטע המושלם. בדיוק, זה באמת הקטע שחיכיתם לו, אוקיי. אוקיי, חיכינו. ברכות! מזל טוב! תודה, אנחנו אוהבים אתכם, כל כך אוהבים אתכם, אנחנו מוכרחים לעשות לכם עוד יום ועוד יום בשידור, תודה! אתם ראיתם את זה? לא, באמת, באמת, אתם ראיתם את זה? אני לא ראיתי. כאילו, את אפילו... אני חושבת שהשארתם את העיניים לא באולפן ובמקום אחר, אני מאוד מצטער. אבל מה כל כך היה מדהים בקטע הזה? את לא דיברת שם אפילו, הסתכלת הצידה וזהו. בדיוק. זה כל הקטע, שהסתכלתי הצידה. ענווה. זה, אתם יודעים מה אומרים אצלנו במשפחה. ירמי, לך תעשה כלים, תזרוק את הזבל, ואל תחזור אף פעם. לא משנה. אוקיי, טוב, כנראה שזה צריך לגדול עלינו, ההבנה של הגאונות הזאת. בכל מקרה, אנחנו נראה לי נצטרך למצוא עוד קטע מטורף, לא רק בשוברי גלים, אה, ירמי? נאוראי ונואל, נון, אהבתם? נכון. זה בסדר, כי לי יש את הקטע הכי מטורף מכולם, חברים. מה יכול להיות יותר מטורף מהקטעים של נואל משוברי גלים? יפה, יפה שאמרת, חג הסוכות כמובן, שאולי החג המטורף מכל. אנשים קונים אתרוגים בכל הכסף שלהם, לוקחים הלוואות, ישנים בחוץ כמו הומלסים. מה יכול להיות יותר מטורף מזה? אני אגיד לך מה יותר מטורף מזה. כלבים מדברים, מה אתה אומר על זה? מה זה אומר? אוקיי, בפינה החדשה שלנו כלבים מדברים. אני יוצא כל פעם לדבר עם כלב אחר שמועמד לאימוץ ואפשר לאמץ אותו. והפעם הכלבה ליצ'י מספרת על כך שהיא אושפיזין מעולה, היא מומחית בחג הסוכות. אז למה שלא נראה את זה? בוא נראה את זה, בבקשה. כלבים מדברים, פרק משהו. ברוכים הבאים לעוד פרק של כלבים מדברים, והיום נמצאת איתנו ליצ'י. שלום ליצ'י. היי, מה שלומך? הכל בסדר, תודה רבה. עכשיו, אתם אולי יכולים לטעות שליצ'י היא גור של דוב קוטב לבן ומקסים, אבל לא ליצ'י שלנו, היא כלבה. היא פשוט מאוד מקסימה. נכון, ליצ'י? אני לא אעיד על עצמי. אני תמיד אומר, אין הנחתום מעיד על יסתום. זה נכון, זה נכון, ליצ'י. אבל תשמעי, האם את מחפשת בית מסוג מסוים, או שכל בית הוא טוב לך? מה אני מבינה? אני רק בת 8 חודשים. רק בת 8 חודשים? איזה כלבה נהדרת. חברים, מי שיאמץ את ליצ'י, מה? נשיקות מהבורא יקבל. מה את רוצה לספר לצופים שלנו בערוץ הילדים? אתם יכולים לעשות כל מה שאתם רוצים, תשאפו גבוה, תביטו למעלה, תמיד תביטו למעלה. תמיד להביט לרקיע, נכון? צודקת. כן, תמיד לרקיע. כן, זה מסר נהדר. להביט לרקיע ולהישאר עם הראש בקרקע.
אבל עם הראש בקרקע. יפה מאוד. אני אוהב את שתי הגישות האלה. תבליצ'י שלנו, אתם לא יודעים, אבל היא מומחית בלהיות אושפיזין בסוכות, למרות שהיא עוד לא בת שנה, היא שמה לעצמה מטרה להיות אושפיזין בכמה שיותר סוכות שהיא תצליח, נכון ליצ'י? כן, אני מאוד מכבדת את המורשת. בטח, מכבדים את המורשת, בטח. כן, אני אוהבת לבקר ותמיד להתארח. נכון, נכון, זה ביקור, זה אירוח, זה חברים, מה רע? לא רע, תמיד להביט למעלה. ושוב, תמיד כלפי מעלה, ליצ'י שלנו. תודה רבה לך, דניאל, האם יש לך משהו לשאול את ליצ'י לקראת סיום? אני רציתי לשאול אם המתכון שהבאת לי, שבו יש דמעות של מלאכים, זה בגלל השמיים. תראי, בעיקרון דמעות של מלאכים מגיעות מהמלאכים שלרוב נמצאים בשמיים, וזה משהו מאוד חשוב במתכון. או בקצרה, ליצ'י? כן. שמעתם את ליצ'י? כן. עד כאן לכלבים מדברים בהפעם. אמצו לכם כלב או חתול, ונתראה בפינה הבאה של כלבים מדברים. ליצ'י, להתראות. אתה מגוחך. נכון. איזה טיפשון אתה. נכון מאוד. טיפשון קטן, טיפשון מאוד. אתה טיפשון מאוד עכשיו, אני אראה לך. אוקיי, תודה רבה לכם שהייתם איתנו עד כאן התוכנית, מחר חופש סוכות, אבל אנחנו נתראה ביום שלישי עם המון המון דברים מגניבים. נואל, תרצי להגיד משהו לסיום לצופים? ברור, חג סוכות שמח, תעזרו להורים לבנות סוכה, אל תהיו פרזיטים, תודה רבה לשלומית. תחזרו לנו לקאט אולטרס, תהיה איתנו. תודה לכם. ולכי תבני את המצלמה, להתראות. ביי, חברים. ביי, לקאט אולטרס, כל הכבוד. ביי, ביי. מה זה?